יישר כוח לכבוד הרב הדבריו המאלפים. אנחנו נמצאים, חברים יקרים, פרשת וישב. ישנם כמה נקודות מאוד מאוד חשובות בפרשה. הדבר הראשון, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ויעש לו כתונת פסים. אנחנו גם לא זכינו להיות גם האפר של יוסף הצדיק. לא זכינו. ודאי שאנחנו אנשים מאוד פשוטים. לא זכינו. כן. מי אנחנו שנגיד משהו על יוסף? אפילו לא אפס מאופס ממולו. אבל רק הכל בא יוסף הצדיק ללמד אותנו, לא יותר מזה. מהי כוחה של לשון הרע? שאנחנו, אני, בפרט, בכלל, נתחזק כולנו, הלוואי, שנזכה לא לדבר לשון הרע וחילול. אחד הדברים הכי קשים ביהדות, לא לדבר רעות. יום ראיתי מכתב מהרב אדלשטיין, אומר, תראה איך הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. תראה איך הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. הוא, רבותיי, שבוע, יום ראשון, שני רוכבי אופניים ברמת השרון, עוד השרון, נהג סטה מהמסלול, עלה עליהם, במקום הרג אותו. שניים, דרס שניים במכה. איפה נשמע דברים כאלה? בבני ברק כמדומני. שבוע שעבר ביום חמישי נפטר תינוק, לא על אף יהודי, אצל מטפלת, נחנק, מוות הריסה, לגויים. ילד בגיל 5 חודשים. ישבו שבעה, נכד של נין של גדולי ישראל, נכד של גדולי ישראל. האבא השבוע התמוטט באמצע השבעה. נקח לבית החולים, אחרי כמה שעות נקבע את מותו. תלמיד חכם, הרב וייס, מברכפלד, ישיבת מיר, אברך. תוך שבוע, רבותיי, לגויים, האמא, אם שכולה, ולא עובר שבוע ונהיית גם אלמנה. תגידי, מה זה? מה זה? זה שבוע הוא מדבר איתנו. מאיר דוד, חברים, בואו נתעורר בתשובה. פה שתי ילדים נהרגים, פה נשרפים שתי ילדים, פה מתאבדים שתי ילדים, פה אמא ובת, פה איזה דברים. הרב שכטר הלך לפני שבוע ומשהו. כמה גדולים נלקחו מאיתנו, כמה מחלות משונות. שבוע שעבר עשינו פה שמירת הלשון לרפואת הרבנית אביגיין בת מלכה, מצווה גדולה להתפלל. ואמרנו שכל אחד יקבל עליו, מי ששומע אותי, שני הלכות. סיפרתי לכם פה. איתי קרו שתי דברים שראיתי בעיניי, שתי נשים במשך כמה שנים, וההפרש ביניהם, שהרופאים כבר אמרו מצב לא פשוט, להגיד לכם קריטי, מצב לא פשוט, סכנת נפשות, ובבניין קיבלו סך הכל שבועיים, שעה ביום שמירת הלשון, במשך שבועיים, שעה ביום. רבותיי, אני מכיר את המשפחות, שתי אנשים חזרו לתפקוד מלא, בריאות ושלמות. מחזיקות בית רגיל. מה קרה? שעה שמירת הלשון. 14 יום. כלום. אם אנחנו היינו מקבלים עלינו שעה שמירת הלשון, לא סיפרתי שהרב אלישיב היה חולה, התקשר אחד, אמר אצלנו, הרבה היה חולה. כל החסידות קיבלו שמירת הלשון. עוד שעה שמירת הלשון, עוד זה. ניסים. כמה חשוב, חברים. נשים צדקניות, תקבלו עליכם, ודאי לא לדבר לשון הרע, אבל תתארגנו קבוצה, שעה פלונית, אנחנו לא מדברות לשון הרע, יותר נזהרות. למה? יש כל כך צרות, כל כך אסונות, כל כך מחלות, בוא נעשה רפואה להצלחה,
כמה זה יכול להביא ישועה. אני סיפרתי פה סיפור שהתקשר אליי אחד הגבאים שכונת סנדריה, חטף אבא לילדים את המחלה בחודש אייר שעבר, פחות משנה. הרופא אמר לו, תכין צוואה, אין תקלה. אבא לילדים, חתמו חברי הקהילה סאטמר בסנדריה ועוד, לא מדברים בשעת התפילה. חתימות, ברוך השם, הגיעו עד 150 חתימות. בתשרי, לפני פחות משלוש חודשים, עשה בדיקות, רבותיי, הכל נקי, אין מחלה. זה היה בראש, הכל גרורות, התפשט. 150 איש חתמו, אנחנו לא מדברים בבית הכנסת. נו רבותיי, שבוע הייתי אצל ראש ישיבה חשוב שאתם מכירים אותו, לא יצא מהבית שבועיים שלוש מהקרנות. אמרתי למישהו מבני ביתו, חברים, שכל הישיבה תקבל לא לדבר בבית הכנסת. אתם יודעים איזה נס אפשר לראות? הנה, אספר לכם סיפור. שבוע שעבר, שיצאתי מפה, הייתה לי עוד דרשה. סיימתי את הדרשה, ראיתי אחד צדיק יסוד עולם, אמר לי, תשמע טוב, ספר לך סיפור החודש. ואני, מה קרה החודש? היה אברך אחד גוסס מהמחלה. ובאו כל חברי הכולל, קיבלו, לא מדברים בבית הכנסת. לא מדברים מתחילת התפילה והצופה. ולא מדברים. הוא אומר לי, אתה לא תאמין, האברך חזר לכולל. בריא. אומר לי, זה החודש. תראו מה זה. מקבלים בכל הלב, אנחנו לא מדברים, יש אחד לא מדבר, מי שעושה, עושה לו, תן לו מקום, תן לו זה, הוא גם עכשיו עושה, הוא לא מדבר, יותר גרוע מי שלא מדבר, הוא עושה ריב בתוך בית הכנסת, אז מה עשית? צריך גם בחוכמה, תכתוב לו מכתב יפה, תדבר לו. לך למקום ששם יש רב חשוב, לא מדברים, לך תפלל שם. הוא, מה זה כוח שלא לדבר לשון הרע, לא לדבר? לא סתם הדור שעבר, פחות אסונות, פחות צרות. יותר שלום, שם בעלי בתים, מה היו? אבל עירת שמיים, רבותיי, הייתה עירת שמיים. איזה בעל בית הכי פשוט היה הולך עם אייף, נו, עם יוון זה חושך, איזה? הנה, שבוע שעבר רציתי מישהו, שביל איזה עניין. אומרים לו, לא בארץ. איפה הוא? הלך ליוון. הלך ליוון. פעם, הכי גרוע היה, יוון בא אלינו. היום אנשים הולכים ליוון. חברים, שמיעו חברים, היום אנחנו וחושך עשה ארץ בערפי לאומים, תרבות יוון. כמה צריך להיזהר מזמרים. זמר במקום הרש תחליף להי, יצא לך זימה. רוב הזמרים אלה הזימה של העולם, אלה האנשים הכי טמאים שיש בעולם. נון יוד א' ו' פי סופית זה הם. היו אצלי כמה זמרים, רבותיי. מספרים לי צרות, אסונות שאתם לא שמעתם. אחד היה חרדי, אמרתי לו, תגידי, כמה מכשלות נכשלת בגילוי הריות? לא רוצה להגיד לכם מה שאמרתי. זמר זה אותיות זימה. אין כמעט זמר שהוא לא נכשל בזימה. אין כזה דבר, בודדים לצדיקים שאומרים, למה לא לשמוע? אתה תשמע אחד בר מינן, תמה מתומה, השערור. יש אחד, אני אישית דיברתי איתו אישית, היה אינולה למורי ורבי, הרב שרעבי, מחוץ לעיר, הביאו את הזימה הזו לשיר. זימה הזו, כן? קוראים לו מרחיק משיח, זה השם של הזמר הזה, מרחיק משיח. ושאלתי אותו, אתה שר במעורב? זה המשפחה שלו. מרחיק משיח, והמבין יבין. שאלתי אותו, אתה שר במעורב? אמר לי, חס וחלילה, רבה, יורד מהבמה, מנשק לי את היד, משתחווה, כמו שעשיו משתחווה ליעקב, ככה, כמו קרפדה. בפייסבוק שלו, אנחנו לא רואים, אבל אם אתה רוצה לדעת מי זה הזמר, שאלו אותי על זמר אחד, אמרתי, אני לא יודע, מי יש לו חילוני? תקשר אליו, תגידי שיסתכלו בדף שלו בפייסבוק.
אין לי שבוע שעבר, זמר להכנסת ספר תורה, לא ידעתי. התקשרו לחילונים, והסתכלו. מה אני תשמע הוא שר? יש לו קליפים, קליפים, מה זה קליפים? קליפ זה אותיות קליפה. קליפה, יש לה קליפ. מה בקליפ? רואים אותו עם מי רוקד רבותיי? עם תומעה, עם זוהמה, עם מי לא? התקשר אליי הרב מוגרבי מחולון. דיברנו על זה. קרה מקרה שהתקשר. אמר לי על מרחיק משיח, אז אמר הזה, אמר לי עליו, לפני שנה, הנגן שלו, המנגן, אמר לו, אתה בא איתי שבוע שלם, מתי? בחנוכה. בחנוכה, שימו לב, ליוון. מה קרה? יש שם הופעות מכל העולם. נשים וגברים, רקדנים ושם רחם. זמרים ו... אמר לו, אתה תבוא ללמוד איך להופיע. תבוא, נלמד מהגויות, מהגויים, איך מופיעים. ולוקחים אותו רבנים, יבוא בהילולה של הצדיק, פלוני, אלמוני, והקדוש ברוך הוא אומר, הצדיק לא נמצא במקומות כאלה. ואנשים שומעים אותו, באמפי, שם את השירים שלהם, שמריב את ריבו, וכל אלה, והשם מרחם, ויש כאלה רוצים כאילו להחזיר בתשובה, ויש להם רדיו למיניהם, ומביאים את כל הקליפ, את כל הקליפ, קליפות האלה אצלהם. לא סתם יש להם קליפים. קליפות, בר מינן. אחרי זה שואלים, למה הילדים אין להם חשק ללמוד תורה? למה? למה זה מה שאתה שומע? את הקליפות, אתה אצלך ב-MP, באוזן, כל הזמן קליפות יש לך. איך אתה רוצה, איך את רוצה? להיות יראת שמיים ברקע שלך בבית. רבותיי, מה הייתם רואים מה הם עושים ביוון? אתם תלכו להדיק ביום ראשון נרות על הניסים, להודות. על מה להודות? רבותיי, לא אגיד אתם. אתם שם. לא אתם, כן? אני אומר מי ששמה. יש לו את הסמארטפון ואת האייפון. מה רצה יוון? יוון לא רצו להרוג יהודים. יוון רצו דבר אחד, שכל רב, רב עיר ודיין ואב בדין ומשגיח כשרות שאין לו אייפון. זה מה שהם רצו. אין דבר, תהיו משגיחי כשרות, תהיו רבני ערים, תהיו דיינים. אמר לי, אחד מגדולי התורה פה, בבוכרים, מין חכם עצום, תלמיד חכם עצום, רבותיי, התורה אצלו פה, ככה, ככה רבותיי, ככה פה. גדולי הדור, גדולי הדור שולחים לו שאלות, גדולי הדור. אמר לי, הייתי במירון, נכנסו כמות גדולה של דיינים, עשו כנס לכל הדיינים, נכנסו נגיד 100 דיינים. 40 או 60 מהם כולם עם אייפונים, מוגנים. מה מוגנים? מוגנים להרוג את השני. מה תגיד עם אלה? אז אמרו לי השבוע, בטבריה, אחד הרבנים, לא רוצה להגיד מי, אמר לכל משגיחי הכשרות, אם אין לכם מוגן, אם אין לכם טלפון, עם אינטרנט וזה, אין לכם רשות להיות פה משגיחי כשרות. לא אגיד את שמו. עכשיו התמנה לרב לא מזמן. מה זה הדבר הזה? מה? אדם אלו, למה תכניס אותו? למה? למה? אמר לי אחד, תראה הרב, אני לא אשקר עליך. אני לא חזר בתשובה. אני בא לשיעורים שלך, שמעתי אותך, אבל אני לא עומד בזה. אתה יודע מה? קיבלתי קבלה אחת. לזרוק את המכשיר אני לא זורק. אבל שמעתי לעצה טובה שלך. אני צריך את זה לעבודה. כן? עבודה קשה. אני צריך. אבל בגמר העבודה יש לי קשר. אני שם אותו בצד. עם כלי העבודה. אני לא הולך עם זה. אני לא הולך עם זה. מי שיש לו יראת שמיים... הוא עובד משטרה, עובד עירייה, הוא חייב, בר מינן, מסכן. אחרי שהיא גומרת, שהוא גומר את הזה, ייקח את זה, שים את זה בכספת, כמו ששומר הנחש ונזהר מנחש, כמו שנזהר מאריה בכלוב, לא ייגע בו יד. הכניס אותו כמו מוקצה בשבת, לא ייגע בו. ילך עם כשר, יגידו לו, רגע, רגע, יש לך עבד אחד, עייפו, נו, נו, נו. לא, אין ברירה, זה סרטן. עכשיו אני יכול בלי המכשיר הזה, ברוך השם. אחד הולך עם הליכון,
עם חמצן. אומרים לו, רגע, למה עכשיו אתה בלי חמצן? מה, הרופא אמר לי, מספיק חצי יום. מה יש? תלך כל היום עם חמצן, מה יש? תגיד לי, אני על חצי יום מצטער, אתה רוצה כל היום חמצן? שמה אלך עם חמצן? אנשים לא נורמליים. זה האייפון. שמרחם עלינו. תקשר אליי היום בן תורה. שכונות טובות, כמו אלעד, כמו קריית ספר, מודיעין עילית. ביתר, הוא אומר לי, עושים כושר לנשים היום. יש מכוני כושר לנשים, שמרחם עלינו. נו מה? מביאים מדריכות. לא מדריכים, מדריכות. עדיין קשרים, לא עשיו. עדיין קשרים. מי המדריכות? שטן. מדריכות של השטן, חילוניות. או כל מיני דתילוניות. ושמים שירים ברקע, והם עושות תנועות לפי השירים. ואיזה שירים? איזה מנגינות? של שיא התינופת בעולם. מאיזה נשים? של הבני ישיב ישים. של הקדוש... אמר לי אחד שאשתו מקילה, אבל היא אמרה לו השבוע, תשמע, זה עבר את כל מה שאפשר לדבר על זה. אחרי זה שואלים, למה הבנות שלנו לא נזהרות כל כך בצניעות? תשלח אותה למכון כושר, ברבינן. ויש שם המדריכה שהשם מרחם עלינו, שהיא מביאה שירי תועבה, ואחרי זה תגיד למה הבת שלך מקולקלת. אז זה פלא. כל מי ששומעת אותנו, כל מי ששומע אותי, ידיר את בניו, רוצים, צריך את זה, תדאגו שתבוא אישה, יראת שמיים, ותשים באמת שירי קודש. אבל למה להביא אחד מתונפת? כפי תביא כל מיני שירי טוב, ואני לא מפתח, למה זה לא צנוע שאני מדבר על זה פה. דברים נוראים. מי חושב על הדברים האלה? יש היום דבר אחר נורא נוראות, דבר קשה, עושים בר מצוות, ברוך השם, חזרו בתשובה, בעלי תשובה, חשובים, ויש לנו באמת אברכים בעלי תשובה שאנחנו מקנים בהם. ומה נהיה? בעלי תשובה, עושים בר מצוות, גם בערים חרדיות. בא זמר, בר מינן, חרדי. הוא סוגר את כל האור. סוגרים את הזה, עושים חושך, ושמים אורות, כחול, אדום, שחור, אדום, אדום, כחול, שחור, אדום, ועשן, וצעירים מרקדו שם, ושרים שירים, חילה רבותיי, זה כמו בתי, לא רוצה להגיד, בתי תועבה. תבושת. קדים שם. דיסקוטק חרדי. אמר לי אחד השבוע, רבנו, אנחנו בעלי תשובה 20-30 שנה, בתוך ים התלמוד, מה לנו ללכת לבר מצוות? ששם זה נהפך, לא רוצה להוציא את המילה הזאת. את הדיסק. למה לנו ללכת למקום כזה? וזה בני תורה, באלף, לא בי. בני תורה, בני השור. מרוקדים שם כמו סעירים מרקדו שם מי? בחורי ישיבות. אחרי זה אומרים, למה בן שלי נהיה שבבניק? אם את מרשה דבר כזה, זה התוצאות. אצלי בחתונות, אצל בעלי התשובה, זה התנאי. אין לך בוטרות. אין אורות כחולים, אדומים, שחורים ולבנים. אין אשן, וזה, אשן היה בהר סיני. את האשן תשאירו להר סיני, והר סיני אשן כולו. מה זה הדברים האלה? צריך להוקיע את הדברים האלה, רבותיי. לא מתאים לנו בתור בני תורה להפוך את הבר מצווה, בר מינן, למועדון. היום ונורא. צריך לצעוק כזה בכל הכוח. אז זה על חדרי כושר, על המכשירים, אם בארזים נפלה שלהבת, דיינים, ראשי ישיבות, אנשים מכובדים, רבני ערים, יש להם אייפון מוגן. מה אנחנו רוצים מעם ישראל? שקודם אנחנו, איך אמר לי? אמרתי למישהו, בא אצל הישיבה, התחיל להסריט. אמר לו, אדון, מה זה? אני לא מרשה. אז תלמידים שלי צעקו עליו, מה זה? אמר, תגיד קודם שהרבנים יזהרו מזה, אחרי זה תוכיחו אותנו. היה אמיתי, צעק. אמרתי, אצלנו גם הרבנים אין להם. ברור. הייתי לפני שבועיים במקום, סוברית אצלנו בישיבה. כולם חילונים, ברמני חילונים, פקחים, השם רחם, טופשים. והתחילו לעשות, לצלם.
בברית. אמרתם, רבותיי, מקום פרטי, אין אישור להרים מכשיר כזה. רק מכשיר כשר. אחד צעק לי כשר, ניסה לצחוק. מול הפנים. אמרת, תדע לך, לא מוכל לך, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אתה תענש על זה, אני אומר לך. לא מוכל לך. תכניס מהר. לפני כל הקהל. 100-200 איש. חצוף. תכניס את המכשיר שלך מהר לבפנים. אליהו הנביא בורח מבריתות כאלה. כל אחד מוציא את הסמרטוטפון שלו ומתחיל לצלם. רבותינו אסרו, אסור להכניס צלם בהיכל. אומרים יוון, הכניסו צלם. רבותיי, אנחנו בתוך תרבות יוון. יוון שולטת, יש צלם בהיכל. יש את המכשירים הארורים האלה, אדם מסריט. עושים חתונה, כולם מוציאים בר מינן. אמר לי היום מישהו. הרב ווזנר עשה חופה. שני רבנים חרדים עמדו. אמר לו, יש לך מכשיר? אמר לו, כן. אמר לו, פסול. אמר לו, רגע, רבי, תשמע, משגיח כשרות בערוץ, סופר סתם. סופר סתם, סתם, לא סתם ראשי תיבות, סופר סתם. צריכים להעביר תמונות. כבר נהיה מנתח ראשי בבית חולים, הוא חייב תמונות, כאילו איזה אחד ממורי ההוראה הגדולים. אמר לו, פסול. אחריו, הרב עוזר ישיבה חשוב גם, זקן ארוך, לבן, ככה מסורק טוב, זה, הכל, כולו אומר כבוד. אמר לו, הרב, לילי, אמר לו, לא, לילי, לי, לא, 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 פסול. לא רצה לשמוע אותו, אמר לו, פסול. הוריד את שתי במקום. אמר, תביאו לי אנשים, לא באמצע שידור. אמר לו, תביא לי אנשים בלי מכשירים. מי שיש לו מכשיר, לא יכול להיות עד. זה הרב ווזנר. ומי זה הרב ווזנר? אתם יודעים מי זה הרב ווזנר? הרב ווזנר הגיע אליו אישה שיש לה שלושה עוברים בבטן. שלושה עוברים. והרופא אמר, אם יישארו שלושה, כולם ימותו. חייבים להוריד אחד. ביקש שיביאו לו רופא מומחה ועוד רופא. ואמר, איזה עובר אפשר להוריד? איזה עובר אפשר להוריד? ואמר הרב ווזנר להוריד עובר מסוים. אומר הרב ווזנר בקנידרה, בלילה הגיע אליי אדם, אומר לי, אני תובע אותך לבית דין של מעלה. אמרתי לו, על מה אתה תובע אותי בבית דין של מעלה? אומר, אמרת להרוג אותי בהפלה. אומר לו, כן. אומר לו, אתה תבוא לבית דין. אומר לו, לא בשמיים היא. אני פסקתי, ככה חייבים סוג בשמיים. אמר הרב ווזנר בקנידרה, והבן אדם הזה נעלם ולא חזר. נעלם ולא חזר. אומר הרב ווזנר בקנידרה, ואני אומר לכם, ושמה הייתי בודד, אחד הייתי. פסקתי לבד, בלי אף אחד. והסכימו איתי בשמיים, אפילו שנהרג אדם על ידי. הסכימו איתי. הסכימו איתי. ואני ובית דיני פוסקים שאדם שיש לו מכשיר כזה ולא שאל רב, שאין לו חלק לעולם הבא. זה אומר הרב ווזנר בקנידרה. אין לו חלק לעולם הבא. שאלת רב? לא שאלת רב. רבותיי, אני ראיתי מודעות ברחוב בשם הרב חיים קניאבסקי. את המודעות, אמינו לי, אומר לכם את האמת. לקחתי את הראש שלי, הסתכלתי אחורה, לא רוצה לראות את זה אפילו. אין חלק לעולם הבא לעם ישראל שיש להם מכשירים, לא יכלתי לראות את זה. ומה נעשה? אנחנו חייבים להגיד את זה. אולי ישמע אדם ויציל את בני ביתו, אולי, אולי. כמה הדבר הזה, אנשים מדברים יוון, אוי וי, יוון, חמור, ברוך השם, אנחנו לא בתרבות, אנחנו בתוך תרבות יוון, רבותיי, זה יוון. אנחנו עדיין בגלות יוון. מכשיר הזה. אנחנו, שבוע הבא נשיר בבית. היוונים נקבצו עליי, וטימאו כל השמנים, ופרצו חומות מגדליי. ימי שבעה, ימי שמונה, קבעו שיר ורננים. מה נשיר? היוונים נקבצו עליי. אזי פעם בימי חשמונאים, רבותיי, זה לא פעם, עכשיו בימינו היוונים נמצאים, לא נקבצו, היוונים חיים איתנו,
והמתייבנים חיים איתנו. אזי בימי חשמונאים אנחנו עכשיו רבותיי צריכים להוציא מאיתנו את התרבות הקלוקלת הזאת. חנוכה רבותיי זה אותיות, אותיות חינוך, אותיות חינוך. רוצים הנרות הללו, אומר הרב יהודה צדקה, אלו הם הילדים, אלו הם הנשמות שלך, של הילדים שלך, הם הקודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבן, כדי להודות לשמך, ניסיך ונפלאותיך וישועותיך. ידוע שטומאה דחויה בציבור, אין בעיה להדליק בשמן טמא, אז למה לא הדליקו בשמן טמא? רבותינו אומרים, השמן זה הילדים. בילדים אין מושג של מותר, צריך פה תיאוריה, צריך שיהיה לילד בגרות בערות, צריך שיהיה לו תארים, צריך שיהיה לו תעודות, בלי תעודה אי אפשר להסתדר בחיים. יש כאלה אומרים, בלי תעודה אי אפשר להסתדר בחיים. אתם יודעים כמה מיליארדרים אין להם תעודה? במיליארדרים? אתם יודעים כמה עשירי תבל? השבוע דיבר איתי בן אדם קרוב לשעה, ביקש לדבר. עשנו. בן אדם הזה 20 וכמה שנים עובד, עשה טונה של כסף. טונה של כסף. אומר לי הרב, עלה עליו הקורט. להפיל לו את כל העסק שלו. מישהו עלה עליו, לקח לו את העסק. ממש בשלבים האלה. ויש לו, לא שאין לו. אומר לי הרב, אני היום מבוגר, איפה, מאיפה אני אחיה? מאיפה אני אתפרנס? עבדתי כמו חמור. אבל לא נשאר לי מזה כלום, הכוונה במקום, המוניטין, מקום מפורסם. אז עשה איזה טעות בהתחלה שלקח את המקום, לא בחוזה, זורקים אותו, קלן פאדי, בכלום, תצא. נו איפה? בן אדם הזה עשיר, נו, יש לו תעודות? אין לו שום תעודות רבותיי. אין לו לא בגרות, אין לו לא בערות, אין לו תיאוריה, אין לו כלום, אין לו תארים, כלום. שהשם רוצה לתת עושר לבן אדם, הוא יודע לתת לו. שלא מגיע לך, אתה יכול לפתוח חנויות, אתה יכול לפתוח עסקים, פתאום בא משהו שאדם לא חולם עליו חוץ מעם ישראל, הכל אף, ברגע אחד הכל מתנדף. כמה צריך להיזהר, הנרות הללו, הילדים שלך קודש, שמים אותם היום, הדל, ושאדם שים במוסד חרדי, ואל שהוא יהיה ירא שמיים. אם אדם שם מקום אחר, על אחת כמה וכמה, כמה צריך לשים להם רבותיי על החינוך, להילחם על החינוך. אז הוא דיבר איתי על העסק, אמרתי, ואיפה הילדים שלך מתחנכים? איפה הילדים שלך? אומר בית התילוני, אמרת, הגיע היום, אתה תבכה, אתה תוריד דם. אמרתי, אם באת פה על העסק, תדע לך, זה צרה קטנה. הצרה שלך בחיים זה הילדים. אמרתי, תשים אותם, ילדים קטנים. אמרתי, מה אשתך? אומר, אשתי רוצה, אני לא רוצה. אמרתי לו, זה, בשביל זה נפגשנו, לא נפגשנו בשביל העסק. שתכניס את הילדים שלך למוסדות של תורה. זה הנרות, רבותיי, אחרי זה אדם בוכה, מריק דם. אבל איפה הילד שלו? הלך. כמה לשים רבותיי לב על הילדים, על החינוך הילדים. כמה להתאמץ. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. לשון הרע. אנחנו רוצים כולנו, תחזק, לא לדבר לשון הרע. לא לדבר רע. שאלו את הרב אדלשטיין, השבוע רבי גרשון אדלשטיין, ראשיבת פונוביץ', רבנו, כאלה מקרים, כאלה טרגדיות, אבא ובן, אמא, אישה נהיית אלמנה ושקולה, תוך שבוע, רבי, ממה להתחזק? אמר להם הרב אדלשטיין, רבותיי, תסתכלו יפה על השני. מה זה להסתכל? אדם נמצא פה במוסיוף, הרב צועק על המכשירים. יושב פה אדם, יושבים פה אנשים, אומרים, מה? מה הוא מדבר? מה הוא זה? אני אומר את האמת, ולא קל למצוא את האמת. היה פה בן אדם, ליווה אותי לפני חצי שנה פחות. אומר, אני רוצה לבקש לך סליחה. אני הייתי נגדך פה. תמיד היית מדבר נגד המכשירים, אני הייתי נגדך. וישר הייתי עושה הפגנה, הייתי יוצא באמצע השיעור. רבנו, אני צחקתי עליך שנה, שנה וחצי. נפלתי במכשירים האלה. ראיתי כמה אתה צודק, באתי לבקש לך סליחה, ואני הראשון שאני אעבוד למוסיוב. יש הרבה שצוחקים. ושעץ הרע לא יצחק מהם. כמה אנשים צחקו? כמה אנשים צחקו? בסוף איפה הם? רבותיי, צריך לצעוק את הדברים האלה. אני עוד לא אומר דברים שלא אסור גם לפרסם אותם. מה שקורה במכשירים.
שים לנו מחטיאי הרבים היום, זה אנשים נראים חרדים. מביאים לנו, שים לנו בעד השבת, אבל איזה זמרים הם מביאים שם בעד השבת? איזה זמרים? איזה דברים? רוצים לשמור על השבת. תשמרו על התארה גם, תשמרו על הקדושה. אל תביא לי כל מיני אנשים אצלך בטלוויזיה שלך, כל מיני פושעים, ותרצה להחזיר בתשובה. לפני זה, תחזיר בתשובה, תדע את מי להביא, תביא אנשים שיכולים להחזיר בתשובה. לא כל מיני אנשים, השם מרחם, ארחי פרחי, שיחזירו בתשובה. צריך אנשים יראי שמיים, שיראו אותם, ילמדו ממוסר. ויבא עושה ודיבתם ראה אל אביהם. אמא צריך להיזהר רבותיי. אמר הרב אידלשטיין, הסתכל יפה. הסתכל יפה, יש לך שכן, יש לך שכנה, יש לך שכנה, יש לך אבא. הסתכל נקודות אור בכל אדם. לא לדבר רע על אנשים. לא לדבר, גם אתה רואה. לא בצורה, רבותיי, לא בלפגוע בשני, לצעוק עליו הרבים, לבזות אותו. זה לא הדרך שלנו. אבל לדעת שאנחנו צריכים להוקיע, להילחם. ויבא יוסף את דיבתם רעה. וישב יעקב, רבותינו אומרים, ביקש יעקב לשב בשלווה. מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. אומר הרב פיינשטיין, רגע, דול דול, עשה לו לשכה, ספרים, רוצה לשבת ללמוד תורה. קופץ עליו רוגזו של יוסף, תן לו ללמוד תורה בישוב הדעת. אומר הרב אוזנר, בואו תלמדו יסוד. בחינוך אין מנוחה. כל החיים צריך להתאמץ בשביל החינוך. שאלו את הסטפלר, עד מתי להתפלל על הילדים? אומר רב חיים, מבוגר. והסטפלר זקן. והסטפלר מתפלל על הבן שלו, רב חיים קניאבסקי, שימשיך ללכת בדרך התורה והמצוות. אומר, אתה שואל עד מתי? ואני בטוח שהסטפלר עוד מתפלל על הבן שלו, רב חיים, בשמיים, שימשיך להתמיד ולשקוט בתורה. נשים צדקניות, גברים צדקנים. ביקש יעקב לשב, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אין שלווה בחינוך. בחינוך השם זכה אותנו כל הזמן להתפלל, כל הזמן לזעוק. אתה עושה מצווה, אין ברכות. בחינוך אין ברכות. בחינוך יש תפילות, יש לזעוק, יש לצעוק אל השם על החינוך. בחושך, זה תרבות יוון שחשיכה עיניהם של ישראל. רבותינו אומרים וירא אלוהים, בפסוקים הראשונים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. אומר המדרש רבה, וחושך על פני תהום, זו תרבות יוון. מה תרבות יוון עשתה, רבותיי? לכו לאיטליה, רק דברים יפים, בניינים יפים, מזרקות של מים, קשרים. מה זה חושך? בנו מרחצאות, בנו קשרים, בנו שווקים. למה זה חושך? בנו שדה תעופה. הנה, השבוע רוצים לפתוח רכבת. מה אתה רוצה? למה זה חושך? עושים רכבת מירושלים לאיפה? לבני ברק, ישיר. שבואו מלא צדיקים מהעיר ההיא התמאה, של הגויים, של הגויים, ישר תוך 32 דקות יבואו. מה יצא מזה? השם מרחם עלינו. מה יצא מהרכבת הזו? נו, אז אתה רואה? עושים רכבות, עושים נמלים. תראה, יש טילי ריחות, טילי חץ, טילי כיפת ברזל. נו, מה אתה? תראה איזה יופי, איזה מדינה יפה. אז למה זה חושך? אומר, תלוי מה העיקר. צריך טילים, צריך מטוסים, צריך רכבות, צריך הכל, אבל קודם כל צריך לדעת יראת שמיים. אם אין יראת שמיים, זה חושך. יוון לא ידע מה זה יראת שמיים. תרבות הגוף היה, אבל לא היה תרבות הנפש, לא היה רוחניות. אין רוחניות, זה יוון. לא צריך לדעת. יש הרבה חרדים שהם יוון. למה? כל היום הגוף שלהם, איזה דירה יותר משופצת, כמה הבגד יותר יפה, מה המכונית, איפה נטוס השנה, איפה נלך, איזה בית מלון. וזה נקרא תרבות יוון. זה החושך, זה בדיוק החושך. וצריך לדעת שזה הנזק הכי גדול. העולם הזה, רבותיי, שאדם לוקח ממנו יותר מדי, הוא מת. למשל, למה הדבר דומה? סוכר. יש לך יותר טעים מסוכר? סוכר זה דבר מתוק, זה דבר טוב, אבל אם אדם ייקח הרבה סוכר, מה יקרה לו? ימות, יהיה לו הרעלה. זהו, העולם הזה זה סוכר. אם לקחת אותו במינון, זה מתוק. אבל אם שמת יותר מדי סוכר, אתה אוכל יותר מדי סוכר, מה יהיה? הרעלה. זה יוון.
יוון לקחו את הסוכר בלי בינון. כמה שיותר, העולם הזה. זה נקרא תרבות יוון. זה נקרא חושך. כמה צריך להיזהר. ויבא יוסף ודיבתם. ותראו, אתם יודעים מה כתוב בפרשה? דבר מזעזע, רבותיי. כתוב דבר מזעזע. שימו לב. והלכו אחיו לראות את צאן אביהם. מה נקוד? כתוב בתורה נקודות. הלכו לראות את צאן אביהם, נקודות. מה קרה? אומר רש"י, לא הלכו לראות את צאן, באמת הלכו לראות צאן, אלא הלכו לראות את עצמם. מה זה הלכו לראות את עצמם? רבותיי, הלכו לעשות התבודדות. מה שנקרא היום התבודדות. מה קרה מזה? רואים את יוסף, מה אומרים? הנה, בעל החלומות הזה בא, ואתה לכו ונהרגהו, ונשליחהו באחד הבורות, ונראה מה יהיו חלומותיו. אתם יודעים למה הפסוק הזה מזעזע? אדם הולך עושה התבודדות, מגיע לרצח? איך יכול להיות? יש לך יותר, אתה בלי בני אדם, אתה לבן, אתה מעצמך. אספר לכם סיפור. לפני כמה שנים היה לי נהג, לא שתי פעות ארוכות, זקן ארוך, חליפה ארוכה. מדבר, מדברים בדרך. הוא דיבר על איזה רב, שהיה הרב שלו, ואמרתי לו, אסור לדבר לשון הרע. ככה, חצי שנה. אל תדבר על רבנים, תכבד כל אחד, גם לא מהחוג שלך, גם לא הרב שלך. ירא שמיים, אל תדבר עליו. אחרי חצי שנה הוא הודע לי שהוא זה שהוציא שם רע על אחד הרבנים, לבד דרכו. ממך למדתי איך שלא רק הרב שלך. צריך לכבד את הרב שלך הכי מכולם, אבל צריך לדעת שיש עוד רבנים. ובבית שלו, רבותיי, היה תוהו ובוהו. ילדים נפלו תרבות רעה, בעיות בשלום בית, והכל. הוא היה אומר לי, כל יום אני עושה התבודדות. כל יום קורה תיקון הכללי, וכל יום וכל יום. אמרתי, זה מה שכתוב בתורה. והלכו לראות את, עשו התבודדות. אבל איפה היראת שמיים שלקחת מאותו התבודדות? מה יצא לך מזה? אם אדם מסוגל לדבר לשון הרע, אחרי שהוא עושה דבר כזה, זה סימן שהוא לא בסדר. אמרת, איזה מכשיר יש לך? אייפון. מוגל? לא. פתוח. אמרת, מה שווה 20, 30 שנה, 40 שנה אתה עושה התבודדות? ואתה יש לך מכשיר כזה מתונף. מה שווה ההתבודדות שלך? מה אתה חושב שאדם יטוס לחוץ לארץ לאיזה קבר שצדיק ויהיה עם אייפון אז נגמר? מה אתה חושב שיציל אותך? מה זה הדבר הזה? תזרוק קודם כל את המכשיר הארור. הבן אדם הזה הלך, נמחק הבן אדם הזה. נמחק. שהוא דיבר על אותו גדול, אמרת, תגיד לי, אתה הכרת אותו, באמת היה? אמר לי, כן. אמרת, אז איך אתה מדבר לשון הרע? והלכו לראות את. לפעמים אדם יכול להיות בקודש הקודשים. והבן אדם הזה נופל למטה. ומה קורה עם יוסף? מה קורה עם יוסף? שמים אותו 12 שנים, איפה? בכלא המצרי. רבותיי, לא בכלא במדינת ישראל. יש לך מלון של 5 כוכבים, מלמדים אותך מקצועות, מי שנמצא 10 שנים יותר, מלמדים אותו. יוצא עם תעודות. היה לי חבר שהיה שם, אדם נראה שם עם רב גדול. כן? חשדו בו על איזה משהו שהוא חס וחלילה לפגוע בזה ערבי, שמו אותו איזה 10 שנים. אז הוא למד, הוא גם מרשם את הש"ס, תלמיד חכם גדול, קודש קודשים, לא יודע כמה שנים הוא היה, הרבה. נו, אדם נמצא כל כך הרבה זמן, מה כתוב? ויהי השם את יוסף, ואיש מצליח. וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בדרכו. איך? איך? יוסף שמים אותו בתוך בית האסורים. אז איך השם איתו? איך? איך? אלא הוא ידע שזה לטובתו. קל לדבר. קל לדבר, רבותיי. קל לדבר. איזה טובה. איזה טובה, רבותיי. איזה טובה. תארו לכם. יוסף הצדיק, 12 שנים היה צריך להיות בבית של פוטיפר. איזה ניסיונות בקדושה היה לו? היא היה לה כל הזמן אייפון. פתוח. אינטרנט. היה בבית של פוטיפר אינטרנט פתוח. וייפאף, כל מיני דברים, בר מינן, פייסבורגים, אינסטגרם, בר מינן, שם רשעים מרכב. אמר הקדוש ברוך הוא,
עדיף לך להיות בבית סוהר ותנצל, וזה ההצלה שלך, אבל אל תהיה בבית. אתה נראה לך שזה רע, אבל זה לטובתך. כמה לפעמים סכסוך בין חברים, מה אדם אומר? ראית, אני רוצה לעשות שלום בתוך משפחה. הוא רוצה להציל משפחות, עושה סכסוך ביניהם. בין חברים עושה סכסוך. יודע, החבר, החברה, זה לא טובה בשבילך. מפריד בינך לבינה. זה לא טוב. תחק. זה בדיוק מה שרואים בפרשה. אבל רבותיי, יום ראשון בערב, בעזרת השם, עליהן ועל כל בית ישראל, יהיה הימים הנפלאים שנקראים ימי החנוכה. יום אדיר, ימים אדירים בימי שנה. הפסוק אומר, הפסוק אומר, בפרשת ויגש, לא בפרשה הזאת, הפסוק אומר, ויקים שלוש חודשים, ויוגד, מחילה בפרשה, ויוגד ליהודה, למור, הנה זנתה, תמר קלתך, ויומר הוציאוה, ותישרף. מה היא עשתה? אמר לו, שלחה לו את החותמת ואת הפתילים, ואומרת לאיש אשר אל אלו, אנוכי ירה. ויומר יהודה, צדקה ממני. כי על כן הוא נתתיה לשאלה בני. רבותיי. ויקים שלוש חודשים, מתי היה כפאי באלול, יום בריאת העולם? שלוש חודשים לפני כפאי בכסלב. ויקים שלוש חודשים, ויוגד ליהודה, יהודה זה יהוד כבב כה, הקדוש ברוך הוא, זנתה תמר קלתך. כל אלה שצעקו, אדון הסליחות, חטאנו לפניך. כל אלה שצעקו, השם מלך, השם מלך, אבינו מלכנו, חטאנו לפניך. כל אלה שהיו בתקיעת שופר, עשו יום הכיפורים. איפה הם היום? איפה מאיר דוד? איפה הוא? אמר לקדוש ברוך הוא, מאיר דוד, יעשה לך תשובה. יהיה בעל תשובה אמיתי. שמעתי את הרב, אני זרוק את המכשיר. זהו. ראש השנה, כיפור, זהו, אין מכשירים, אין כלום. אנחנו לא מכניסים שום מכשירים. ויאמר ליהודה, זנתה תמר קלתך, הבטיחו לך הבטחות, קלן פאדי, אומרים ביידיש. שקר. השם הרחם, תראה פה עם ישראל, זנתה תמר קלתך. אומר הקדוש ברוך הוא, מה? הוציאו אבל תשרף. אז וחלילה לגויים, לגויים. מידת הדין. מה עושה תמר? שולחת את החותמת ואת הפתילים. החותמת זה השמן חתום בחותמו של כהן גדול, והפתילים זה הפתילות. לאיש אשר אלה לא אנוכי ארה. מאיפה זה בא החותמת והפתילים? ממך, מיהודה, ממך זה מגיע. אנחנו מקיימים מצוות. הנה תראה, אנחנו משתמשים בנר חנוכה. ויאמר יהודה, צדקה, עם ישראל צדיקים ממני. למה יש יצר הרע? למה יש אייפון? למה הולכים לחדר כושר נשי ויש שם מנגינות של חילונים? למה בני תורה בעלי תשובה עושים בר מצוות והופכים את זה למועדון? מכבים את האור, שמים אשן, רות כחולים, אדומים, זה דיסקוטק חי, מרמינן. למה? כי על כן הוא נתתי על השאלה בני. אין את מלך המשיח. אין מי שיצעק. ומי שצועק, הרב מוצפי שצועק, הרב משה צדקה שצועק, מה אומרים? קיצוני. אלה רבנים קיצוניים. אלה שמדברים נגד העלונים הצבעונים, ונגד איזה כל מיני השם מרחם מחזירים בתשובה למיניהם, או מדברים על מרחיק משיח, או על השם הריב את ריבו, אלה אנשים קיצוניים. זה מה שהם אומרים. כי על כן הוא נתתי על השאלה בני, אין מלך המשיח, אין את הפרוז'קטור של מלך המשיח. אבל לדעת, אני רק רוצה לומר משהו. היה פעם מלך אחד שהיה לו ארמון עם מרתפים, זהב, יעלומים, אוצרות שגנזו אבותיו ואבות אבותיו במיליארדים של דולרים, מיליארדים. ולימים המלך, העיר הבירה, השתנתה למקום אחר, ורצה לקחת את הארמון להעביר אותו למקום אחר. ומה יעשה? הון עתק, איך יעביר? גנבים, שודדים, מאפיות, מה הוא יעשה? מה עושים? סוגרים כבישים, באים מסעיות, מעמיסות הכל, לכל הדרך טנקים, עניינים, שבק, עניינים, מוסד, מאבטחים את כל השיירות. עוברים עם הכל. ככה מעבירים. ולמלך היה כתר,
ששווה כמו כל היעל, כל האוצרות. יש שם יעלומים בגודל של ביצה. איזה יעלומים שווים מיליארדים. איך הוא יעביר? וחוץ מזה, היה לו כספת יותר שווה מכל האוצרות. איך הוא יעביר אותה? מה עשה המלך? העביר באמת עם טנקים, עם מטוסים, עם הכל, את הכל. אבל הוא פחד בכל אופן. אולי איזה גנבים. לקח, יפה, לקח עגלה. מילא אותה בסמרטוטים. כל מיני בלעי בגדים. הדיזכן. רשם מלא הדיזכן. יד שנייה. מתחת לכל הדיזכן, הוא הכניס את הכספת הכי יקרה בעולם. לקח איזה עגלון, נראה כלום. כמובן, שם מסביב שבק וכו' זה. והעביר אותו דרכים ללא דרכים, ורוב הכספת והכסף עבר עם העגלון הזה. כל הגנבים שאמרו, אולי נצליח לפלח איזה כספת קטנה, קצת כסף, קצת פלוסים, איפה הם הלכו? לכבישים הראשיים, ששם היה מסוקים, שם היה טנקים, שם היה חיילים, אבל אף אחד לא שם לב על העגלה ההולכת עם השמונצס, מה שנקרא, עם היד שנייה, עם זה אף אחד לא הלך, אף אחד לא שם לב, אבל כל הכסף איפה היה? בעגלה. שם זה היה, עם העגלון המסכן הזה שהלך שם ככה, הזקן בגיל 70. נאמר, נפתחו את זה בצורה טובה. מתחת לזה גם היו עוד כמה שומרים חמושים. אבל ככה זה הלך. אומר, תדע לך, יש חגים בעולם שהם נראים כלום. לא כתוב אף פסוק בתורה על נרות חנוכה. אין מצווה בתורה להדליק נרות חנוכה. אז מה זה נראה? מצווה פשוטה. אדם בא לבית, כל הנרות פשוטים. אדומים כאלה, כחולים, צהובים, לבנים, כל מיני צבעונים. כתוב שם מנורה, נרות קטנים, בקושי דולקים חצי שעה, מדליק את הנרות האלה, שם אותם, ונברך, נגמר הסיפור. עובר חצי שעה, פחות מחצי שעה, יצא ידי חובה. לפי ההלכה יצא. מי שמדליק בנרות האלה, יצא ידי חובה. חצי שעה זה כדאי. אם זה פחות, גם יצא ידי חובה. מה העיקר בחנוכה, רבותיי? הסופגניות שהרבניות מכינות. איזה סופגניות? יש היום עם חלווה, ממולא חלווה, ויש ממלא צ'וקולדה, ויש מלא, אני לא יודע, תלמדו אותי, כן? כל מיני ריבות למיניהם, חלבי, אפוי, ענייני, ושמים לך על השולחן, סופגניות, סביבונים, כל מיני דברים. הנה, אתם רואים, אתם מחייכים. רק שמעתם סופגניות, אתם כבר מחייכים. נגיד לכם נרות חנוכה, תחייכו? לא תחייכו. אתם רק שומעים את הסופגניה, כן. מדיקים את הנרות, מה יש לך מדברת איתך? הכנתי סופגניות. מה הראש של האישה? סופגניות. מה הראש של הבעל? סופגניות. מה הראש של הילדים? סופגניות. מישהו חשב על הנרות? לא חשב על הנרות. רבותיי, תדעו לכם, אני רוצה להגיד לכם, סופגניות זה דבר חשוב. לא בריא, אבל חשוב. זה חשוב, אבל לא בריא. זה לא אחי. אבל, תדעו לכם, המטמון, היעלומים, לא נמצאים בסופגניות. בנרות. אם אנשים היו יודעים מה זה נרות חנוכה, מי עכשיו היו עוצרים את הנשימה? מחכים! מתי יבוא היום שבו נדליק את הנרות? יום ראשון, נדליק את הנרות. אגב, שבוע הבא, בשעה שנתחיל את השיעור, זה הדלקת הנרות. נבוא, בעזרת השם, אחרי זה נבוא לכאן. ודאי נבוא. השיעור ימשיך רגיל. אבל, ומתי יבוא האות להדליק את הנרות? אתם יודעים משל למה הדבר דומה? לא היה אותו שיקור שכל הדור רדפו מהם? פעם הייתי ביהוד, בשכונה של הרב חיים סינואני. שאלתי שם מישהו, הכרת את רב חיים? אמר לי, בטח, איך הוא היה? צדיק. אמר לי אחד השכנים, שרב חיים היה שופך על הבגדים שלו ערק, ויוצא לברחוב, שחשבו שהוא שותה ערק, שהוא שתיין, שלא יבואו אליו אנשים. היה צדיק אחד, היה שם עיתון חולני, בלי תמונות, כן? שלפני 100 שנה על השולחן, יגידו הרב קורא עיתון. תגידו, זה צדיק, קורא עיתונים? זה כנראה לא צדיק. מה היה עושה רב חיים סינואני? היה שופך על הבגד שלו קצת ערק. יוצא לברחוב, הרב שתה ערק. הרב זה, יצא לו שם ברחוב, הרב שתיין, כנראה הרב,
אמא גיל שזקנה, התפתה, והטיפה המרה, ברמינה, תדעו, מסכן מי שאלכוהוליסט, מסכן. מסכן בעולם הזה. מסכן בעולם הבא. כל האלה שכל היום עם הבירות ועם השתייה החריפה. מסכנים. אנשים מבוזים. אנשים פחותי ערך. כלומניקים. כל אלה שמשתמשים עם אלכוהול. כלומניקים. כל אלה שעם הבירות. כלום, אפס. אפס מאופס. תדעו לכם שזה עושה נזק. אני בתור קצת נמצא עם ציבור, אני ראיתי אנשים איך הכניסו אותם 10 שנים לבית סוהר בשביל הבקבוק הזה. ראיתי, מכיר אנשים, מחזירים בתשובה. כמה הבקבוק הזה הפיל אנשים? לא סתם אני מדבר כך. הרס בתים, אדם שוטה ושוטה וזז משהו שם, והבית נהרס. מרמינן. יש אנשים, גם עם זקנים, חורים לזה. השם מדבר, השם מרחם, לא מדבר אלה שחולים על הקנאביס, ברמינן. אלה החולי נפש האלה, אני לא מדבר עליהם. אני מדבר, רבותיי, הוא היה שופך על עצמו, אמרו לי, אבל תדע הרב, התרגיל לא עבד. התרגיל לא עבד! ידענו מי זה רב חיים, ידענו, עלינו לא עבד, ידענו. זה תרגילים שצדיקים נסתרים, ידענו. שזה תרגיל, תרגיל של רב חיים. רבותיי, והיה אחד מזמן הבעל שם טוב, הייתה עצירת גשמים, אמר להם הבעל שם טוב, יש שטיין אחד, מתגלגל בבוחרים בכבישים. בוחרים לא הייתה אז. מתגלגל בבוחרים על יד מוסאיוב, כל היום על יד הבית מרזח, הרב צועק, הרב שמואלי צועק, בוז יבוזו לבירה, בוז יבוזו לאלכוהול, והוא שומע את הרב דרך מוסאיוב, והוא לוגם עוד לגימה, והוא אומר לרב, זה טוב, זה טעים, ברמינן, זה מר, מסריח, אבל זה טוב. אמר, לכו אליו. אל תלכו לרב, אליו, דרשה. תלכו אליו. איי, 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 איי. רבי, הוא לא למד תורה. לכו אליו. הלכו אליו. השיקור ברך, והגזרה התבטלה. אמרו לו, רבי, תסביר. נסביר לכם. השטיין הזה צדיק. והפה שלו זה חרב חדה. הקדוש ברוך הוא עשה אותו שיקור שהוא לא יברך. שאם הוא יברך, הוא יהפוך את העולם. זהו. רבותיי, תשמעו טוב. הקדוש ברוך הוא הביא לנו סופגניות. הביא לנו כל מיני ממתקים בחנוכה. שהראש שלנו יהיה על הסופגניה. על כל הדברים שעושים בחנוכה, על המאכלי חלב שזה חשוב, על הסמבוסק, לא יודע מה עושים, שזה יהיה בשביל זה. אבל מה לא נשים לב? על הצדיק הנסתר, על הנרות. שהנרות, רבותיי, זה חרב חדה! תשמעו טוב. מי שמתפלל ומי שזועק או זועקת, בשעת הדלקת הנרות, אבא תושיע! אבא תעזור, אבא תעזור לי, אבא עוזר. למה? כתוב הרגיל בנר, זוכה לבנים את העמדה חמים, מה יש בנר? מה יש בנר? רבותיי, כתוב בספרים שיורד אור של מלך המשיח בשעת הדלקת הנרות. האור של מלך המשיח. האור שהקדוש ברוך הוא גנז אותו בששת ימי בראשית. ועתיד לבוא, מתי? רק בזמן מלך המשיח, הוא יורד לכל בית חצי שעה. הוא יורד. לכל בית הוא יורד חצי שעה. הוא יורד. לכל בית הוא יורד חצי שעה. והאור הזה, אם את מבקשת, זה אפילו אור של המסומם, המסכן ההוא, הדלוח והמבוזה, שמדליק את הנר הפשוט והנר שנראה, מחילה מכבודכם, נראה מסכן, ואת הנר הזה הוא מדליק. גם אצל האדם הזה יורד האור הגנוז, ובאור הזה אדם מתפלל, והקדוש ברוך הוא שומע, והקדוש ברוך הוא מביא ניסים, עד כדי כך שאומר קו הישר, שהמלאכים בשמיים מקנאים בבן אדם, אומרים, איך יילוד אישה זוכה שמלאכים יורדים לו בבית בשעת הדלקת הנרות. איך ילוד אישה זוכה לדבר כזה? איך?
הם לא מבינים. ילוד אישה זוכה לדבר כזה? שמלאכים יורדים לביתו? איך יכול להיות דבר כזה? ואומר, שרפים עומדים ממעלו 36 נרות שרפים. באותו רגע יורדים מלאכים גדולים ששורפים את כל הרע שנמצא בכל בית ובית בעם ישראל, שורפים את כל הרע בכל בית. איך אומר הרב פינקוס? תדע לך, מילים של הרב פינקוס, מבול, שיטפון של ישועות נפתח בשעה שמברכים על, על הנרות. האדם זזה, לא, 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 נדיק, לא, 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 שעשה נשימה, שהחיינו. אם אדם היה יודע כמה שפע יורד לך, כמה ניסים את יכולה לקבל בשעת הדקת הנרות, לא סביבונים, לא סופגניות, לא כלום, את הסופגניות תעשו אחר כך. שעת הנרות, לדעת, דממה. נקראת לשם ייחוד, יש בן איש חי, לא יודע של מי. אחרי זה יש תפילה גדולה של הבן איש חי, יש תפילות, נשים צדקניות, לעמוד שבע פעמים, והנועם יושב בסתר, סגולה שלא התפגע אדם בתאונת דרכים. סגולה להינצא ממחלות, שבע פעמים להגיד למנצח, אנא בכוח. כל מה שצריך, לתת צדקה, לתת צדקה באותו רגע. יהודי, אברך, חוץ מכם, נפטר צעיר לבית עולמו. השאיר אלמנה צעירה, גיל 30, 25, לא יודע. היא נשארה ככה, בודדה, הלכה לרב, אמר לך תתחתני. השאיר הבן, והבן גדל, גדל ויצא תרבות רעה. 10 שנים עובר, והילד גדל ויצא תרבות רעה. מי מגיע בחלום? אבא שלו, אברך בגיל 25-30. למי הוא מגיע? לחבר שלו. חבר אומר לו, מה אתה עושה פה? נפטרת מהעולם. אומר לו, באתי להגיד לך, לך לאלמנה, לאשתי לשעבר, אשתו, ותגיד לה שבשעת הדלקת נרות חנוכה תתפלל על ילד הנושר. תתפלל על הילד הנושר. אומר לו, רגע, לך אליה אתה. מה אתה בא אליי? אומר, היא התחתנה עם מישהו אחר, ואסור לי לדבר איתה. אשת איש. רגע, אבל זו אשתך. אסור לי לדבר איתה. רגע, אבל יש לך ילד ממנה. אסור לדבר. אמר, מה העניין? אומר, אם הייתם יודעים, זה אני אומר לכם, עדות מהעולם העליון. אם הייתם יודעים מה הכוח התמון בשעת ההדלקה, כמה ניסים, כמה ניסים אפשר להביא על ידי הדלקת נרות חנוכה. לך תגיד לאלמנה, לך תגיד לה, יש כוח גדול בשעה הזאת, ואנחנו מנפנפים מיד, לא משנה לנו איזה נרות, העיקר הסופגניות, מכינים, כל הבית סביב הסופגניות, הכל טוב ויפה. צריך להיות סביב הנרות, לא סביב הסופגניות. סופגניות הכל טוב ויפה. זה לא העיקר, זה דבר שולי. מה יהיה עם התפילה, מה יהיה עם הצדקה, מה יהיה עם השירה? היו צדיקים יושבים 3 שעות מול הנרות. 3 שעות, אנחנו לא ברמות האלה. אבל לכל הפחות, למה אסרו חכמים לאישה לעשות מלאכה 30 שעות? למה? 30 שעות הזו היא קריטית. לא היה אחד, מסכן, יצא בחור, בחור ישיבה שיצא תרבות רעה, היה קשור עם איזה מחשף. וכל פעם המחשבים האלה בר מינן, אבל עבדים, תדעו, אין להם שום כוח. הכל דמיונות, הכל דמיונות. אז היה קשור אליו, מרים אליו טלפון, אחד מרים אליו טלפון, אומר לו, יא רשע, יא מושחת. אומר לו, מה אתה אומר לי ככה? אומר לו, איפה אתה נמצא? אומר לו, עד לנרות חנוכה. אומר לו, תעוף מהחדר הזה. אומר, אתה הורס לי את כל הכישופים. אתה רק מדבר איתי בטלפון. ככה אומר לו. ואני שומע אותך, ואתה בחדר של הדלקת נרות, זה הורס את כל הכישוף. זה אומר מחשף, מביא את זה הרב בידרמן. אומר, תראו מה זה כוח שנרות חנוכה להסיר את הכישוף, להסיר את המזיקים, כל השכנים, כל הכללות, כל הדברים הרעים. זה שורף את כל הרע. ברוך הבא מורנו ורבנו. זה סדר של הדלקת נרות. לכן רבותיי, כולנו, בעזרת השם יתברך, ביום ראשון, בשעת הדלקת נרות חנוכה, אש לעבד, של עבד, בהתעוררות. לברך על הנרות, להדר במצווה, לקיים את כל פרטי ההלכה, מה שצריך. אבל לא להשאיר היוונים נקבצו עליי. תגיד, אני היווני, ככה תגידו. איזה יווני, יווני? בטח, מי שיש לו אייפון הוא יווני. הוא יווני מתקדם. יש אחד עוד מעביר את הנרות חנוכה, באייפון ונונו בספרטוטפון. הוא היווני האמיתי שמשתמש עם התרבות יוון, עם המכשירים היווניים.
ואת זה צריך לזרוק, כמו שאמרתם, שם מכוני כושר לנשים, באות שם חילוניות, ומאמנות אותם עם שירי תועבה. אמר לי היום, בתוך ישיבות, בתוך ערים חרדיות, היום בר מצוות, עושים את זה כמו מועדון, מחבים את האור, שמים אשן, כל מיני אורות למיניהם, אורות למיניהם, חושך למינו. זה בן תורה, ככה עושים בני תורה, איזה שירים, כמה צריך לשים לב. עזרת השם רבותיי, אנחנו נקווה שהאור של הנרות והשאיפה שלכם בעזרת השם בכל הכוח בחנוכה מדליקים שמונת ימי חנוכה ראשי תיבות משיח. נקווה, נצפה כולנו לחג החנוכה, לכל חג וחג, לכל יום נצפה לו, נחכה אליו, נתפלל שיבוא משיח צדקנו במהרה בימינו, נזכה לראות את פניו המאירים עם נרות החנוכה. אמן, כן ירצון. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.